מספר יהודי בבני ברק שיום אחד הוא שומע דפיקות בדלת, הוא פותח את הדלת, את מי הוא רואה? לא פחות ולא יותר, את גדול הדור, מרן הגאון הגדול רב חיים קניבסקי. מסתכל עליו, כבוד הרב, מה אתה עושה כאן? הרב עם כל הפמליה שלו, הוא אומר לו, באתי לכאן כי שמעתי שאשתו של כבודו מקפידה על מישהי שפה בשכונה שפגעה בה. זה בעל הבית, האברך התבייש, הרב בא לכאן בגלל שאשתי פגועה? אמר לו, כן. באתי לכאן כי אני רוצה שאשתך תמחל לאותה יהודייה. הסתכל האברך הזה על אשתו ואמר לה, נו, הרב כאן, תמחלי. היא ראתה את הרב עם כל הפמליה שלו, מה תגיד? אמרה, אני מוחלת. אמר לה הרב, לא, אני רוצה שתכתבי לי על פתק שאת מוחלת. היא אמרה, מחילה כבוד הרב, אני יכולה לכתוב, אבל אני לא באמת מתכוונת, אני משקרת. אם הרב רוצה שאני אשקר, אין לי בעיה לכתוב. אמר לה הרב, לא, לא, אני רוצה שתכתבי ותתכווני למה שאת כותבת. אמרה לו הרב, אני לא מסוגלת, היא פגעה בי, לא מסוגלת. מה נגיד, אני מוכלת ואני לא מוכלת? מה, אני שקרנית? לא מסוגלת. זה הבעל רומז לה עם העיניים, כבר נהיה עיבובים, כבר נהיה לו שמה שום דבר. נו, תמחלי לה, הרב פה, לא נעים. לא מסוגלת, מה אתה עושה? לא מסוגלת. בקיצור, הרב אמר להם, כשהאישה תמחל, שתכתוב לי את זה בפתק ותביא לי את זה לבית. הבעל אמר, אין בעיה, ושלחו את הרב. הרב הלך. זה, האברך הזה מסתכל על אשתו, אומר, תגידי, את נורמלית? שר התורה מגיע אלינו לבית. הגיע לכאן לבית, מה, את לא יכולה למחול? מה קורה לך? תמחלי. אומרת לו, בעלי היקר, לא מסוגלת. מה, אני אשקר? לא מסוגלת. עובר כמה ימים, והבעל ככה מנסה לתת לה מוסר, לחזק אותה, לקרוא לה ספרים על מעלת הוויתור, על מעלת המחילה, הכל משמיים, יש בורא עולם. עובר כמעט שבוע, וביום אחד האישה מגיעה לבעלה ואומרת לו, בעלי הדגול, אני, ברוך השם, מרגישה שאני מוחלת. וואי, איזה יופי, תכתבי את זה על פתק, נביא את זה לרב חיים קניבסקי. והיא כתבה לכבוד הרב, אני מוחלת בלב שלם, ורשמה שמה את זה על פתק. הבעל לקח את זה איתו, ועברו כמה ימים, עד שהוא אמר, אני אעבור ליד הבית של הרב, אני אתן את זה לרב. עוברים כמה ימים, ואותו אברך הרגיש קצת כאבים בבטן. הוא עושה בדיקה, הולך לעשות בדיקות מקיפות, לראות מה קורה איתו, ושלא נדע, מגלים אצלו את המחלה, השם ירחם, באמצע הבטן. אמרו לו, זה דרגה 3, שזה כבר סכנה, השם ירחם, שזה לא נשאר לו הרבה זמן. זה הבעל שמע את הדבר הזה, נפל עליו כפתאום ביום אחד. הוא לא יודע מה לעשות, הוא החליט, הוא נוסע למירון, לרבי שמעון בר יוחאי. אתם שומעים? הוא נוסע לרבי שמעון בר יוחאי. אמרו לו, האברכים, החברים שלו, אמרו לו, תקשיב, שר התורה היה אצלך בבית. לך אליו, תדפוק אצלו בדלת. תספר לו מה שהיה, שבעזרת השם מברך אותך. אמר להם, אתם צודקים. הוא הלך, הוא נזכר בפתק שיש לו, בכיס. אמר, עם הפתק הזה, גם ייתן את זה כבר ישמח את הרב. הוא לוקח את הפתק וכותב פתק נוסף. ששם בעצם הוא מספר לרב את החולי שלו, ושמבקש מה לעשות, עצה. הוא נותן את שני הפתקים לרב, פתק אחד של המחילה של האישה, פתק אחד של הבקשה שלו. הרב מסתכל על שני הפתקים, מסתכל על הפתק, על הפתק של האישה, ואומר לו, אשתך כתבה את זה? אז אמר לו, כן, אשתי כתבה. הוא מסתכל על הפתק השני, והוא אומר לו, בזכות הפתק הזה, תקשיב טוב מה אתה עושה. אתה נוסע למירון, כמו שרצית, אתה מגיע שם לציון של רבי שמעון בר יוחאי, ושם תיקח את הפתק של אשתך, ותשים אותו אצל התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, ותבקש ממנו שבזכותו, בזכות הוויתור של אשתך,
שבעזרת השם תצא מזה ללא שום דבר. וככה תתפלל שיעתיר ברחמים לפני בורא עולם, ובעזרת השם לא יהיה לך שום דבר. בירך אותו ככה שר התורה. והוא הלך, לקח את הפתק ושם אותו, בדיוק כמו שאמר לו הרב חיים קניבסקי, והתפלל, ולמחרת הלך לבדיקות, וברוך השם סיפרו לו הרופאים שאין שום דבר. מה זה מעלת הוויתור?